אומרים על זה? ולא חשוב בכלל כבר איך שזה התחיל, מה שעצוב זה שזה כבר נראה רגיל, שאני מולך הולך פה בחצר ואתה אפילו היוש לא אומר. בדמוקרטיה יש פרינציפ אחד וטוב, והוא שאת החוק קובע רק הרוב. אז חבר שלי יעצור שנייה לחשוב מה יקרה בו כשהרוב יעז לחשוב. כי נמאס להיות שקופים, ומי אמר שפה שולטים אלופים? אם אני לא מקום ראשון זה סבבה לי טיפשון. כן זה טוב, כן זה טוב כשהרוב מתחיל לחשוב. כי נמאס להיות שקוף, ומי מספות לא יהיה כזה אלוף. אתם תהיו ישות מושלם, אבל כולם פה בני אדם. כן זה טוב, כן זה טוב כשהרוב מתחיל לחשוב. אתה רואה אותי אבל לא מתרגש, כי בשבילך אני החנון מתן 5, ולהגיד שלום אתה תהיה מוכן, רק אם ניתן לך קצת טיפים למבחן תיתן לו. אז חברים שלי, היום נגמר הסרט, תקשיבו טוב עכשיו למה שהיא אומרת. אולי להיות מקום שני זה דווקא טוב, כי זה היום שבו הרוב התחיל לחשוב. כי נמאס להיות שקופים, ומי אמר שפה שופטים אלופים? אם אני לא מקום ראשון